מליאת הכנסת אישרה בקריאה טרומית את תיקון חוק שעות העבודה ומנוחה, חוק שלפיו שר העבודה ישקול גם בנושא מוסד מסורת ישראל בבואו לאשר עבודות בשבת, ואומר חבר הכנסת גפני גלית, זה לא חוק כפייתי, הוא לא משנה מצבים קיימים, אלא מאפשר לשקול נושא שאני מניח שיש לאנשים חלק גדול מהציבור הישראלי עניין בו. אתה יודע מה זה מזכיר לי? את הרעיון שעשינו עם פייגלין השבוע. באמת לקחת את העניין של המסורת ולהפוך אותו ליותר קהילתי ופחות מדינתי, ובאמת לאפשר לקהילות לאפיין את עצמם, זה לא דבר רע בעיניי. כלומר, אבל פה זה התערבות של... אם אני מנסה להבין, מישהו יבין מה הכוונה ששר העבודה יתחשב בשיקולי מסורת? ברור, איזו שאלה. כן. עד עכשיו שר העבודה נתן לרכבת לעבוד בשבת בלי להתחשב בשיקולי מסורת. עכשיו הוא ייתן לה לעבוד בשבת עם להתחשב בשיקולי מסורת. אני רואה את זה אחרת לגמרי. אני רואה את זה שהאותיות הקטנות הן מה שחשובות. וכאן יש פה אותיות קטנות עם הרבה משמעות. המילה הזאת, הצירוף המילים הזה, נועד בעצם לעקוף את בג"ץ, לעקוף את כולם ולומר, הנה אני אוסר על פתיחת מרכולים, הנה אני אוסר על עבודות בשבת, הנה אני אוסר על דברים, כי החוק מאפשר לי, אני מתחשב גם, איך זה נקרא, במסורת ישראל. זה הכרטיס כניסה לכפייה. הלוואי, אבל כשזה נדים, אתה מבין, זה הישרדוס. מה שקרה שבו זה באמת, הישרבלוף, אז הנה, זה יתקן את זה. הכי גדול בעולם, ליצמן, הבית היהודי וש"ס, אישרו השבוע בתמורה לזה שליצמן יוכל לקבל להיות סגן שר אחרי ולא שר, אישרו באופן פוזיטיבי, מה שלא היה עד היום, הם אמרו, אנחנו מוכנים למרכולים בתל-אביב בשבת, אנחנו מוכנים למשחקי כדורגל בשבת בחתימת ידם, מה שלא היה עד היום, אנחנו מוכנים לעבודות ברכבת בשבת, הם מכרו את השבת, כל הסיפור הזה היה כדי לסדר לליצמן משר לעבור לתפקיד סגן שר, זה הכל, עם כל השבת. אגב, אני חושב על דבר אחד, אני מצטער שאני, סליחה שאני לוקח לך את הזמן, בעצם... לא, זה בסדר, מאמי. אני צר לי על אותם עובדים, הטענה שהם יכולים לעבוד ולנוח בימים אחרים, זה לא נכון. מי שעובדים ברשתות האלה, מי שעובדים במקומות האלה... שמרוויחים 150%, לא ואחר קשור. כך כן הם יכולים לנוח, טוב, והם בסדר. רוצים לעבוד אתה בשבת. אתה לא מכבד את זה. לא מכבד.